אני רוצה לדבר איתכם על ארבע קטגוריות של בגידה או אי נאמנות מבחינת רוצים עושים. אז הקטגוריה הראשונה זה אלה שלא רוצים ולא עושים. הם מונוגמים, מספיק להם אישה אחת או גבר אחד, הם לא רוצים, לא מעניין אותם. בגלל שהם לא רוצים, הם גם מן הסתם לא עושים. יש את אלה שרוצים אבל לא עושים. יש כאלה שרוצים קצת, יש כאלה שממש ממש רוצים, גם זה מנעד, אבל הם לא עושים כי הם מפחדים, או כי הם לא רוצים לפגוע, או כי כל מיני סיבות שלהם, או כי ככה הם התחייבו, והחוזה שלהם מלכתחילה היה חוזה מונוגמי, אבל יש שם מתחת את הרצון ואת הצורך, כי מתחת לכל רצון יש איזשהו צורך. יש את אלה שרוצים וגם עושים ומוצאים סיבות ומנהלים או רומן או סטוץ או משהו, אבל הם גם מרגישים שהם רוצים והם גם עושים. ויש את אלה שהם עושים אבל אומרים שהם לא רצו, או שבגלל שהם לא לוקחים אחריות, כל מיני הכריחו אותי, לא שמתי לב, לא הייתה לי אפשרות אחרת, לא יודע איך זה קרה, לא יודעת איך זה קרה. כל מיני כאלה שהם עושים, אבל אומרים שלא, לא היה להם רצון לזה. או שיש כאלה שעושים בלי רצון, כי לפעמים זה מגיע ממקום של נקמה לאחר הבגידה, שהם לא רוצים את הרומן, או לא רוצים את הסטוץ בשביל הסטוץ, בשבילם, אלא רוצים את המקום של לנקום ולפגוע. אלה בגדול ארבעת הקטגוריות שיש סביב זה. ואם אני חושבת על זה שיש המון אנשים שרוצים אבל לא עושים, אז אני שואלת האם זה בגידה, לא בגידה, האם בגידה במחשבה, איך אתם מגדירים בגידה, האם בגידה מבחינתכם זה לרצוע, האם מישהו שרוצה בגידה או רוצה בגידה אבל לא עושים את זה, זה מבחינתכם נקרא בוגד או בוגדת, מה המנעד שמבחינתכם עובר הגבול ששם מבחינתכם זה בגידה. כי יש כאלה שמבחינתי אפילו מחשבה על גבר אחר או אישה אחרת זה בגידה, ויש כאלה של לנהל קשר מיני עם מישהו אחר או מישהי אחרת, זה נחשב בגידה. ואם אתם מתמודדים עם השאלות האלה, אני מזמינה אתכם קודם כל לכתוב לי בפרטי, לפנות אליי אם אתם צריכים, לשמור את הסרטון הזה, לשתף, לעשות לייק. אני כאן לרשותכם, לכל מה שאתם צריכים, ייעוץ אישי, ייעוץ זוגי, בקליניקה בצפון או אונליין. אני אשמח לעזור לכם בכל מה שאתם רוצים, ותשלחו לי שאלות שמעניינות אתכם ואני אשמח לענות.